וזה גור של כלב ים, נכון? הוא נראה ממש חמוד. ולא רק אנחנו מתלהבים מהם, גם האימהות שלהם מתלהבים מהגורים שלהם. כן, הן כל כך אוהבות אותם, אבל רק במשך 12 ימים. כן, זהו, תקופה מספיק ארוכה לאהבה של אימא, נכון? ואחרי זה היא פשוט עוזבת את הילדים שלה. כן, היא משאירה אותם לבד וממשיכה לחיות את החיים שלה. אבל במשך 12 ימים הראשונים בחיים של הגור שלה, היא באמת מעבירה איתו כל הזמן. היא מאכילה אותו בחלב, היא לא עוזבת אותו אפילו לשנייה אחת. ואגב, זה לא חלב רגיל. הכלבלבים הפרוותיים האלו נולדים בלי שומן בכלל. וכדי לשרוד במזג האוויר קר, הם זקוקים בהרבה שומן. אז מאיפה יש להם כל כך הרבה אוכל כדי שהם יוכלו להשמין? האמת, הדבר היחידי שהם אוכלים זה החלב של האמא שלהם. אבל הוא שומני בצורה נוראית. בחלב שלה יש 50% שומן. זה כמעט חמאה! והוא שותה את החלב הזה כמעט שבלי הפסקה. וכל יום החמוד הפרוותי הזה עולה בשתי קילו. והאימא, להבדיל ממנו, לא משמינה בתקופה הזאת. כי היא לא אוכלת, בכלל. כמו שאמרתי, היא מעבירה איתו את כל הזמן שלה. היא יודעת שהיא חייבת לספק לו אוכל. אבל אחרי 12 ימים היא מרגישה גמורה לגמרי. עייפה, מיובשת. והיא פשוט בורחת מהגור שלה. היא עוזבת אותו איפה שהוא היה, די חוזרת לים. אבל החמוד הזה לא יכול לחזור לים יחד איתה. הוא קטן מדי לזה. והם פשוט נשארים על היבשה במשך עוד חודש וחצי. וזו תקופה מטורפת. רק תחשבו, נולדתם לפני מפחות שבועיים. והאימא שלכם כבר ויתרה עליכם. נשארתם לבד. כן, אכלתם טוב, שתיתם חלב שומני. אבל חלב זה לא הדבר היחידי שאתם צריכים בחיים. מה עם האהבה של האימא? מה עם דאגה? אבל זה שהם הספיקו להשמין באמת עוזר להם לשרוד. כן, התקופה הזאת היא לא קלה בכלל, והרבה מהם מתים בלי ההגנה של האימא, כי עדיין יש טורפים, עדיין יש מזג אוויר קיצוני. כן, התקופה הזאת היא נורא מאתגרת, אבל אם הם הצליחו לשרוד עוד 45 ימים, כלומר חודש וחצי, הם כן מאבדים כמעט חצי מהמשקל בתקופה הזאת, אבל הם כבר מסוגלים להיכנס לים בעצמם, ולהתחיל להשיג אוכל, להתחיל לצוד דגים,